טוב, אז מה שצריך בשביל להכין שרשרת לסוכה, קפיצית ממש מניירות קרפ, זה ממש עושה לקישוט לסוכה, ניירות קרפ בשתי צבעים, מספריים ומהדק. טוב, אני לוקחת את שתי הניירות קרפ ככה, מצמידה אותם וגוזרת באורך של 2 סנטימטר, 2.5 סנטימטר. פותחים ועכשיו מחברים בצורה כזאת, אחד לרוחב, אחד לאורך. אני מהדקת 2 הידוקים לפחות כדי שזה לא ייפרם לי ולא יזוז לי. עכשיו אני לוקחת את השורה של האורך ומעבירה אותה ללמעלה. את השורה של הרוחב ומעבירה אותה לצד השני. ככה אני עושה עד שנגמר לי השורה. הגעתי לליפוף האחרון, אני מלפפת ככה ועוד פעם אחרונה. עכשיו זה לא נורא, נשאר קצת שארית, אני לוקחת את השתיים האחרונים ככה ומהדקת עוד פעם לפחות 2 הידוקים. עכשיו אם נשאר שארית אני גוזרת ופותחת. אחרי שיצרתי כמה בעצם רצועות שאני רוצה, אני צריכה לחבר אותם לשרשרת אחת. אז אני לוקחת 2 רצועות ולוקחת הקצוות ככה, לוקחת את הקצוות, רק את הקצוות ומהדקת. גם פה לפחות 2 הידוקים וזה יתחבר, אתם רואים? עכשיו אני עושה אותו דבר, אני לוקחת את הקצה, את 2 הקצוות ומהדקת. וזה יתארך לי. עכשיו, פעם אחרונה, אני לוקחת את הקצה ומהדקת.